שלום וברוכים הבאים לתוכנית ילדים כוכבים. היום נמצאת איתי לירי ארטל. שלום. בואי תספרי לנו קצת על עצמך. אני בת 7 ואני לומדת בכיתה ב'. אני מבינה שאת מוכשרת מאוד בתחום האומנויות. בואי תספרי לי קצת על זה. אני אוהבת מאוד לשיר ואני שרה בהרבה פסטיבלים וגם בתחרויות. יש לך הישג מיוחד מהתחרויות שלך שאת רוצה אולי לספר לנו עליו? אני הייתי בקיץ בפסטיבל בבלרוס והכרתי ילדים, השתתפתי במופע עם אומנים מפורסמים והיה מאוד כיף. איזה מקצוע את הכי אוהבת ללמוד בבית הספר? אני אוהבת מתמטיקה ואני התחלתי ללמוד חוג חדש, כינור. תודה רבה לירי שהיית איתנו, ואני רוצה להזמין אותך לשיר שיר. בגאב נולד בגינה, הוא גדל בנצים ובגדים, אף בגלל שהייתה לו סוגה משונה, שחלקו עליו כל הילדים. הם קראו לו בלון מנופה, ותמיד לגעו לו כולם, בגלל זה השניים עשו חתונה והלכו לקופה יד ליד ואלפי ציפורים שהיו בגינה רק זימרו לי כבודם בעזק מג באבא, מג באבא אין גם עושה בעולם מג באבא, מג באבא אוהבי בוצקה כולם מאושרת מאוד, משפחה שכולה אהבה והיום הם עוברים בגינה בשורה אחרי האור